שלום לכם. הבוקר אחרי התפילה פגשתי את יצחק. יצחק ואני מכירים לא מעט שנים, ובמשך הזמן היו לנו לא מעט דיונים ושיחות. יצחק הוא אדם רציני, לא אחד שמעגל פינות. איש מעמיק שאת ההשקפה שלו על החיים הוא מגבה בנתונים ולא בתחושות. לכן הופתעתי. למה? כי כשהוא שאל אותי לאן אני ממהר על הבוקר וסיפרתי לו שאני הולך להצביע, יצחק אמר לי שטוב לראות שיש עוד אנשים תמימים בדור שלנו ושהוא יתפכח ולכן הוא כבר לא מצביע למפלגות חרדיות. עכשיו חברים, הגיע התור שלי לעצור. בעצם אמרתי לו, אני בכלל לא ממהר, אני מכיר אותך יצחק, אם אתה לא מצביע למפלגה חרדית ברור לי שיש לך נימוק. נימוק אחד, יצחק התגלגל מצחוק, יש לי המון. תגיד, אהרון, יש מפלגה חרדית אחת, אחת, אהרון, שאתה מזדהה איתה, חבר כנסת אחד, תגיד למי להצביע. עזוב אותך, כולם דואגים לכיסא שלהם. ארבע שנים לא ראיתי אותם, אז מה קרה עכשיו? אתה יודע, אהרון, הנציגים שלך לא מייצגים אותי. ואתה יודע עוד משהו? לפעמים אני אפילו קצת מתבייש שאנשים חושבים שהם כן מייצגים אותי. תגיד, אהרון, איפה היו הנציגים החרדיים שלי כשהייתי צריך את העזרה שלהם? כשרציתי אישור על תוספת בנייה, הם היו בחול. כשביקשתי הנחה בארנונה, הם אמרו לי שאין מה לעשות, יש קריטריונים. כשהילדה שלי חיפשה סמינר, הם הסבירו לי שצריך להתגמש. אתה מבין? ומה תגיד, שאלתי אותו על זה שהרבנים אומרים שצריך להצביע להם? עזוב אותך, אהרון, זה משחק מכור. הרבנים מפחדים מהם. יכול להיות אמרתי לו, אבל אני רוצה לספר לך סיפור יצחק. למה למרות כל מה שאמרת, אני כן מצביע? וזה גם קשור לנתונים. בעצם רק לנתון אחד, שבגללו אני מצביע. כשתשמע אותו תבין למה בכלל לא אכפת לי מה עושים בכנסת אלה שהצבעתי בשבילם. תקשיב, לפני מספר שנים נכנס מנכ"ל ערכים הרב יוסף ולס לגאון רבי יוסף שלום אלישיב זכר צדיק לברכה עם שאלה. מישהו בחוץ לארץ מוכן לתרום כסף כדי לקיים סמינר ליהדות, אלא שהוא רוצה שהסמינר יתקיים דווקא בחו"ל ולא בארץ. למה? כי בחו"ל, אם יהודים לא יגיעו לסמינר היום, מחר הילדים שלהם כבר לא יהיו יהודים. לעומת זאת, בארץ, אם הם לא יבואו היום, יבואו מחר, ואם לא... הילדים שלהם יבואו. סמינר בחו"ל, כך הסביר הרב ואלס לרב אלישיב, זכר צדיק לברכה, סמינר בחו"ל זה פיקוח נפש מיידי בארץ. גם אם זה מאוד חשוב, זה עדיין לא פיקוח נפש. הרב אלישיב חשב וענה לרב ואלס, תקיימו את הסמינר, הוא אמר, בארץ. למה? תקשיב טוב יצחק, הרב אלישיב הסביר לרב הלס שכיום מדינת ישראל נתפסת אצל אומות העולם כמדינה שמייצגת את העם היהודי. נרצה או לא נרצה זו עובדה. לכן, יש הבדל בין יהודי שמחלל שבת בחו"ל ליהודי שמחלל שבת במדינת היהודים. כשיהודי מחלל שבת בחו"ל הוא עובר על איסור חמור, אבל כשהוא מחלל אותה בארץ נוסף עוד מרכיב. קוראים לזה חילול השם. כשיהודים מחללים שבת במדינת היהודים זה חילול השם, ובמקום של חילול השם, הסביר הרב, לא עושים עוד חשבונות. אתה מבין, יצחק? לך ולי יש אחריות. יבוא יום שישאלו אותנו מה עשינו בעניין, מה עשינו כדי שהחילול השם במדינת היהודים יפחת. מה נגיד? שלא מצאנו מי שייצג אותנו? שהם לא הסכימו לעזור לנו לסגור מרפסת? אם פיקוח נפש... הוא כל כך חמור, ולמרות זאת חילול השם דוחה אותו, את הארנונה שלנו, פיקוח נפש לא ידחה. לכן אני מצביע. נכון, יכול להיות שיש לדעתך אנשים יותר ראויים לייצג אותך, אבל בינינו, מכל האנשים שנמצאים בכנסת, מי לדעתך יתרום הכי הרבה לכך שיהודים... פחות יחללו שבת, או שיותר יהודים יוכלו להתפלל בבית כנסת. מי לדעתך ידאג שילדים יהודים יקבלו מנה קצת יותר גדולה של יהדות בבתי הספר שלהם? מי? מי שקורא להפריד את הדת מהמדינה? מי שמבקש לקדם נישואים אזרחיים? מי שרוצה שבמדינת ישראל תהיה תחבורה ציבורית בשבת? אם הנציגים החרדים לא מייצגים אותך, יצחק, הם כן. אתה מבין, יצחק? לכן אני מצביע. ועוד מילה בקשר לרבנים ולמשחק המכור. אתה יודע, יצחק, זה לא חדש שאומרים שהרבנים לא מעודכנים. זו טענה ישנה מאוד. לפני הרבה שנים היו כאלה שהתנגדו לנציג שלהם בדיוק מהסיבה הזאת. הם טענו שהוא מנותק, שהוא איבד את השליחות, שהוא התעשר על חשבון כספי משלם המיסים, ושהוא בסך הכל מסדר ג'ובים למקורבים שלו. אתה יודע איך קראו לנציג הזה? אם הייתי חי אז, למי היית מצביע? למשה רבנו או לליצני הדור שפרסמו עליו תחקירים. בקיצור, יצחק, תחפש לך את המפלגה שלפי דעתך תגרום להכי הרבה קידוש השם במדינת היהודים ותצביע להם. אגב, הקביעה שלך תעיד מה נקרא אצלך קידוש השם. בהצלחה.